חברים שלי אומרים שאני כבר לא אני למשך כמה חודשים, אבל מה בכלל הם יודעים? כנראה הם לא מבינים שיש דברים שמשתנים. הייתי ילד די רגיל, לא מתוק מדי ולא מגעיל. תמיד החברים היו עושים דברים שלא ממש אהבתי לעשות. כדורגל בשכונה, אני יושב לי בפינה, רואה את האחרים ולא מבין איך זה אני שלא מצליח ליהנות. לא ידעתי לקבל שאני לא חייב להיות כמו כולם, לא תמיד מושלם. עד היום אותי רודף ההבדל שמרחף על פניי, בגלל זה אולי חברים שלי אומרים שאני כבר לא אני למשך כמה חודשים, אבל מה בכלל הם יודעים? כנראה הם לא מבינים שיש דברים שמשתנים.